נכנסים כרגע למסגד, שבו נמצא מתחת למסגד בקומת מרתף, מחסן, אמל"ח ומעבדה של רקטות של החמאס, ומלא מלא מטענים וחומרי חבלה וחומרי נפץ. אנחנו לוחמי גדוד של מערך הגיוס של הצנחנים, ביחד עם מוכנים הנדסה מיוחדים, נמצאים מתחת למסגד בלב העיר עזה. נמצאה פה מעבדה של רקטות ביחידות של החמאס, שמראה איך החמאס משתמש במסגדים לרצח נשים וילדים. אפשר לראות את כמות האמל"ח הבלתי נתפסת שהאויב מחביא פה. מהלך הפשיטה בקומת המרתף, מצאנו חדר בקירות בלוקים שהפשיט אותנו, הוצצנו את קירות הבלוקים, באמת גילינו מעבדה לייצור אמל"ח של החמאס, ופיר שמוביל את בית התת-קרקעי, החמאס הסתיר את הפס ייצור הזה בתוך המסגד. אפשר לראות את הסימנים של הפיצוץ. לאחר שהוצצנו את הקירות, הגענו לשני דברים, אחד מהם זה פיר. עומק משהו כמו 5 מטר, שנמצא ממש פה מתחת למסגד, פה במרתף שלו, זה מה שנמצא כחלק מהפשיטה. ניתן לראות פה כל מיני דברים. פה אפשר לראות על הלוח את הסרטוטים של הרקטות. ובחדר הזה ניתן לנו ממש לראות המון המון חלקים שיצאו אמל"ח, כמו פצמ"רים, רש"קים טרמוברים, RPG,